כוכב אורות צופן. ואין חריש עמוק בלי נשק, בקיצור, זה מנגינה נהדר, זה שיר שאני כל כך, כל כך, כל כך אהבתי. והשירים שהרצתי עוד של הצ'יזבטרון, או יצאנו עד שכל כך אהבתי, ואת הן אפשר שכל כך אהבתי. הם שרו את זה בכל האמת שלהם שהייתה להם. וגם אנחנו, אני לא יכולה לשיר אותם היום. אני לא יכולה. אין אפשר כי עוד ערב יבוא והשאר יחרוק. אחרי שאנשים נופלים בקרב אז שרים עליהם והם הופכים לדמויות ולמורי דרך. זאת אומרת, מה זה? ליפול בקרב בגבורה, בתרומה לחברה, זה מה שאתה צריך לשאוף אליו. ואז ישירו עליך שיר. זאת אומרת, תיזכר לנצח. בלב האומה, דודו, יודקה, אליפלת. ואני מבינה את זה, אבל גם זה לא בסדר.